שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לפרק העשירי והאחרון של הקורס שלנו. בפרק הזה אנחנו נלמד מונחים ומושגים חדשים, ואנחנו נראה איך כל המושגים, המונחים והמשפטים שכבר למדנו, מתכנסים כולם ביחד בשביל לעזור לנו להבין את הדברים החדשים שנלמד פה. ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, לחסון וכן הלאה. ואפילו נצליח להבין סוף סוף מה המשמעות של הלמדה שיש לכדולמדה על הכובע. אבל לפני זה בואו נזכר איך סיימנו את פרק 9 כדי שנוכל ממנו לצאת לדרך לפרק 10. אז בואו נתחיל בהקדמה. אז בסוף פרק 9 ראינו איך מייצגים אופרטור לינארי באמצעות מטריצה. אפילו ראינו שלאופרטור לינארי אחד אפשר לבנות הרבה מאוד מטריצות מייצגות. לוקחים בסיס, בונים מטריצה, לוקחים בסיס, בונים מטריצה. ראינו שבהינתן מטריצה מייצגת והבסיס שלפיו בנינו את המטריצה המייצגת, למעשה כל האינפורמציה של האופרטור מוצפנת בתוך המטריצה. ההצפנה מבוצעת באמצעות הבסיס, ולכן המטריצה מחליפה את הנוסחה. במקום להשתמש בנוסחה, פשוט משתמשים במטריצה. כל מה שאתם רוצים לדעת כבר נמצא שם. בואו נראה רגע דוגמה. הנה אופרטור T, נניח מ-R2 ל-R2, T של AB שווה לשני A מינוס B, 4A מינוס 3B. אופרטור אחד, עכשיו נוכל לבנות הרבה מאוד מטריצות. ניקח בסיס, למשל סטנדרטי, נבנה את המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי. כל האינפורמציה שמוציאה נמצאת פה, מופיעה עכשיו במטריצה הזו. ניקח בסיס אחר, 1, 2, 2, 5, נבנה מטריצה מייצגת, נקבל מטריצה חדשה. ניקח עוד בסיס, למשל 1, 1, 1 4, נבנה מטריצה מייצגת, נקבל עוד פעם מטריצה חדשה. אה, איזה מטריצה כיפית זאת לעומת המטריצות האחרות, זאת יצאה אלכסונית. וככה אפשר להמשיך עוד ועוד ועוד, כל בסיס נותן עוד מטריצה. מבין כל המטריצות האלה אנחנו נצטרך לבחור אחת, ואיתה להמשיך את העבודה שלנו. כשכל מה שכתוב כאן בנוסחה מוצפן בתוך המטריצה. מהו הקוד שלפיו הצפנו? הבסיס שבחרנו לעבוד איתו, והוא כתוב לנו כאן. עכשיו, אתם בטח שואלים, למה זה טוב? למה אני צריכה את המטריצות אם כבר יש לי נוסחה? מה רע בנוסחה? אה, כי לגבי מטריצות יש לנו הרבה מאוד תיאוריות, שיטות עבודה, יש לנו כל מיני דרכים נוחות לעבוד. מה למשל? אהה, אנחנו יכולים לנצל מרחב שורות, מערכת משוואות לינארית, דירוג של מטריצות, דרגה של מטריצה, דטרמיננטה של מטריצה. כל הדברים האלה שאנחנו יודעים לעשות עם מטריצות, איכשהו מתקשרות לנוסחה שכתובה כאן. ולכן כל הכלים האלה עוזרים לנו לקבל תובנות לגבי האופרטור שלנו. שלא היו לנו קודם, או שיותר קשה להבין מתוך הנוסחה הזאת. לכן ראינו גם בדוגמה שלנו, ובמקרים רבים אחרים ראינו גם דוגמאות כאלה בפרק 9, שעם קצת מזל, או שלא, אנחנו מצליחים לקבל מטריצה מייצגת ממש ממש כיפית. מה זה אומר כיפית? שנוח לעבוד איתה. נוח לעבוד איתה, כן, מטריצה אלכסונית. הכי נוח לעבוד איתה. ואם אנחנו מצליחים לקבל מטריצה אלכסונית, בפרק האחרון קראנו לאופרטור כזה, אופרטור לחסין. כלומר, אופרטור שאפשר למצוא בסיס, שהמייצגת היא אלכסונית. ראינו גם את הקשר בין אופרטור לחסין לבין מטריצה לחסינה. זוכרים מה זה מטריצה לחסינה? מטריצה שדומה למטריצה אלכסונית, אבל רגע, מטריצות דומות מייצגות את אותה העתקה. הדברים מתקשרים, אנחנו בשי, בפרק הזה נראה את כל הקשרים האלה. כמובן שאם אתם נותנים לי אופרטור ואני מצליחה לייצג אותו באמצעות מטריצה אלכסונית, מרגע זה ואילך כל המשך העבודה שלי תהיה הרבה הרבה יותר קלה. למה? כי למטריצות אלכסוניות יש הרבה סגולות והרבה תכונות שאין למטריצות כלליות. אם לי יש מטריצה אלכסונית ביד, אני יכולה לעשות איתה ולעבוד איתה בדרך הרבה יותר קלה והרבה יותר נוחה מאשר מטריצה כללית אחרת. בפרק זה, שהוא הפרק האחרון בקורס, אנחנו נחקור מתי אופרטור או מטריצה הוא לחסין או לחסינה. כי אז נוכל לדעת שנעבוד עם מטריצה אלכסונית במקום מטריצה כללית. אנחנו גם נלמד מהם התנאים ההכרחיים והמספיקים ללחסום. מה צריך להתקיים כדי להבטיח לעצמי קיום של מטריצה אלכסונית. מהם היתרונות והשימושים במטריצה אלכסונית. אבל בשיעור הזה... אנחנו ניזכר בתכונות ובסגולות שיש למטריצות אלכסוניות, וגם ניזכר באופרטור לחסיד ונראה איך זה מתקשר. אז הנה ניזכר במטריצות אלכסוניות. אנחנו נסמן ב-S את מרחב המטריצות האלכסוניות מעל לשדה F. זוכרים? מטריצות אלכסוניות הן תת מרחב וקטורי של המטריצות הריבועיות מסדר NLN. לכן, S זה כל המטריצות A מסדר N על N עם איברים בשדה F, כך ש aij שווה 0 כש-I שונה מ-J. כל האיברים הם 0 מחוץ לאלכסון. מה קורה באלכסון במטריצה האלכסונית? לא מעניין אותנו, זוכרים? וזה תת מרחב וקטורי של המטריצות מסדר N על N. אז לכל D1, D2 ו-S, כלומר לכל שתי מטריצות אלכסוניות, וסקלר אלפא בשדה, מתקיים. בואו נזכר בתכונות של מרחב המטריצות האלכסוניות. S סגורה לכפל בסקלר, כלומר אלפא כפול אלכסונית היא אלכסונית. ברור, זה תת מרחב. S סגורה לחיבור, כלומר סכום של אלכסוניות גם היא אלכסונית. ברור, זה תת מרחב, תתי מרחבים סגורים לחיבור ולכפל בסקלה. הלאה. S סגורה לעלאה בחזקה, כלומר, אם אני אקח מטריצה אלכסונית ואני אעלה אותה בחזקת K, אני אקבל מטריצה אלכסונית. S סגורה לכפל, כלומר, אם אני אקח מטריצה אלכסונית ואני אכפול במטריצה אלכסונית, אני עדיין אקבל מטריצה אלכסונית. ותכונה חמישית, האיברים ב-S מתחלפים בכפל. כלומר, מכפלה, אם ניקח שני, שתי מטריצות אלכסוניות ונכפול, D1 כפול D2, נקבל את אותה תוצאה כמו D2 כפול D1. המטריצות האלכסוניות מתחלפות בכפל ביניהן. אהה, כדולמדה פה מזכיר לנו שמטריצות אלכסוניות לא מתחלפות בכפל עם מטריצה כללית A. כלומר, A כפול אלכסונית לא יהיה שווה לאלכסונית כפול A. נכון מאוד, שלא נתבלבל, הן מתחלפות בכפל רק ביניהן. אם שתיהן שתי אלכסוניות, מתחלפות בכפל. אלכסונית עם אחרת, לא מתחלפות בכפל. עכשיו, בואו נראה דוגמה. נתון אופרטור לינארי t מ-r2 ל-r2 שמוגדר על ידי t של a,b שווה a ועוד 3 b, שני a ועוד 2 b, אופרטור לינארי. סעיף ראשון, בואו נבנה מטריצה מייצגת של t לפי הבסיס הסטנדרטי e. טוב, את זה אנחנו יודעים לעשות באופן מיידי. 1, 2 בעמודה הראשונה, 3, 2 בעמודה השנייה. מקדמי A בעמודה הראשונה, מקדמי B השני בעמודה השנייה. את זה אנחנו יודעים לעשות באופן מיידי. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס 1, 1, 3, מינוס 2. אה, את זה אנחנו כבר לא יודעים לעשות באופן מיידי. צריך להיזכר בהגדרה של מטריצה מייצגת. אז בואו נבנה, t של 1-1 שווה ל-4-4, פשוט להציב בנוסחה, שזה 4 כפול 1-1 ועוד 0 כפול 3-2. הלאה, עכשיו נפעיל t על האיבר השני בבסיס, t של 3-2 מינוס שווה ל-3-2, שזה 0 פעמים הראשון ועוד מינוס 1 פעמים השני. זהו, עכשיו אפשר לבנות מטריצה מייצגת, מקדמי הראשון לעמודה הראשונה, מקדמי השני לעמודה השנייה. 4, 0, 0, מינוס 1. בנינו עוד מטריצה מייצגת, ואיך אמרנו בתזכורת? ככה אפשר לבנות, עוד אינסוף מטריצות, והנה, היה לנו קצת מזל, או שלא, והצלחנו למצוא מטריצה מייצגת אלכסונית, ולכן אנחנו אומרים שהאופרטור T שלנו הוא לחסין. שוב, הנה האופרטור שלנו, והנה שתי המטריצות שמצאנו. מטריצה אחת, לפי בסיס סטנדרטי, שהיה מאוד קל למצוא אותה, מטריצה שנייה, לפי בסיס אחר, שאיכשהו נפל הידיים שלנו והצלחנו למצוא מייצגת אלכסונית. עכשיו זכרו על הקשר בין שתי המטריצות האלה. שתי המטריצות דומות, t לפי b דומה ל-t לפי e. מה זה אומר דומה? t לפי b שווה ל-p מינוס 1, t, e, p. מי זאת המטריצה p? נכון, המטריצה p היא מטריצת המעבר מהבסיס e הסטנדרטי לבסיס b. איך בונים מטריצת מעבר מסטנדרטי לאחר? כותבים אחר בעמודות, לכן נכתוב את b בעמודות. 1, 1, 3 מינוס 2, הנה המטריצה b. לכן מה זה אומר ש-t של... לפי b שווה ל-p מינוס 1, t, e, p? זה אומר שהמטריצה 4, 0, 0, מינוס 1, הנה, שווה להופכית של 1, 3, 1, מינוס 2, כפול המטריצה t לפי e, 1, 3, 2, 2, הנה, כפול המטריצה P, 1, 3, 1, מינוס 2. אם תיקחו את שלושת המטריצות האלה ותכפלו, תקבלו 4, 0, 0, מינוס 1. המטריצה 4, 0, 0, מינוס 1, דומה למטריצה 1, 3, 2, 2. שתיהן מייצגות את אותו אופרטור לפי בסיסים שונים. עכשיו, כמו שאמרנו, t לפי e, t לפי b, שהן שתי מטריצות, הן דומות. הלאה, עכשיו אנחנו רוצים להראות שאם t לחסין, אז גם t בריבוע לחסין. אהה, אם t לחסין, t בריבוע לחסין. מבלי לחשב את t בריבוע ולנסות למצוא איזשהו בסיס שייתן לנו מטריצה מייצגת אלכסונית. איך נעשה את זה? עכשיו אני אראה לכם. ראינו, t לפי b זה p-1, מינוס t-e, p. את זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו, על ידי העברת אגפים אפשר לקבל ש t E שווה ל-p, t-b, p-1. מינוס פשוט. תכפלו פה בשני האגפים מצד שמאל ב-p, מצד ימין ב-p-1, תישארו רק עם T E. הנה, p בצד שמאל ו-p-1 מינוס בצד ימין, ובאמצע כמובן, T B. עכשיו שימו לב, אנחנו רוצים להראות ש-T בריבוע לחסין. כלומר צריך להראות שיש בסיס B או בסיס S, איזשהו בסיס, כך שהמטריצה המייצגת של T בריבוע לפי איזשהו בסיס היא אלכסונית. אני לא יודעת מי זה הבסיס הזה ואני גם לא רוצה לחשב את T בריבוע. מה אנחנו נעשה? בואו נחשב את המטריצה המייצגת של t בריבוע לפי הבסיס הסטנדרטי e. כלומר, אנחנו מחשבים מטריצה מייצגת של t בריבוע לפי סטנדרטי. בואו נראה איך עושים את זה. המייצגת של t בריבוע לפי e שווה, זוכרים תכונות של מייצגת? זה בעצם לקחת את המטריצה המייצגת של t לפי הבסיס הסטנדרטי ולהעלות בריבוע. כלומר, לקחת את המטריצה שכבר חישבנו ולהעלות אותה בריבוע. רגע, t לפי e כתוב לי פה, t לפי e שווה ל ptb פ מינוס 1. אהה, אני צריכה לכפול את זה בעצמו. בואו נכתוב את זה. ptb פ מינוס 1 כפול ptb פ מינוס 1. אנחנו זוכרים שבכפל מטריצות יש חוק הקיבוץ, ולכן את הסוגריים אפשר לשים כרצוננו. בואו נמחוק אותם ותראו מה קרה, יש לי פה p מינוס 1 כפול p אחת ליד השנייה, ולכן המכפלה הזו היא i, לא צריך לכתוב את זה. אז בואו נכתוב את אותו דבר בלי מה שיש פה באמצע. קיבלנו p, t לפי b, t לפי b, p מינוס 1. רגע, פה כתוב t לפי b, שהיא מטריצה אלכסונית, כפול t לפי b, שגם היא מטריצה אלכסונית. לכן יש לי כאן t לפי b בריבוע. עכשיו, זוכרים? הריבוע בחוץ, אפשר להכניס אותו פנימה. ולכן, מה שכתוב כאן זה בדיוק אותו דבר כמו המטריצה המייצגת את t בריבוע לפי b, כאן כתוב p וכאן כתוב p מינוס 1. אבל, זו מטריצה אלכסונית. אם אני מעלה אותה בריבוע, אני גם מקבלת מטריצה אלכסונית, כי מטריצות אלכסוניות סגורות להעלאה בחזקה. ולכן קיבלנו ש-T בריבוע E דומה ל-TB בריבוע, שזה בעצם המטריצה המייצגת של T בריבוע לפי הבסיס B. וזו מטריצה אלכסונית, כי המטריצה הזאת שווה למטריצה הזאת. אם כך קיבלנו, ש-T בריבוע לפי E דומה ל-T בריבוע לפי B, ו-T בריבוע לפי B היא אלכסונית, אם כך קיבלנו. T בריבוע E שווה ל-P, T בריבוע B, P-1, ולכן על ידי העברת אגפים אנחנו מקבלים שהמטריצה מייצגת את T בריבוע לפי B שווה ל-P-1, T בריבוע E, P, כאשר המטריצה הזאת היא מטריצה אלכסונית. אז אם אנחנו מצליחים למצוא מטריצה מייצגת ל-T בריבוע שהיא אלכסונית, הרי ש-T בריבוע לחסין. והנה הוכחנו ש-T בריבוע לחסין, בלי לדעת מי זה T בריבוע, מהו, ה... מהי המטריצה המייצגת. אנחנו לא יודעים, אפשר לחשב, אבל לא צריך. הצלחנו באופן תיאורטי להוכיח לא שאם T לחסין, גם T בריבוע אלכסין, ואנחנו אפילו יודעים לפי איזה בסיס, כי קיבלנו פה שצריך לייצג את T בריבוע באמצעות הבסיס B כדי לקבל אלכסונית. מי זה הבסיס B? אה, זה אותו בסיס שהשתמשנו קודם, שבאמצעותו מצאנו מטריצה אלכסונית עבור T. זה בדיוק אותו הבסיס. וואו, כמה הרבה אנחנו לומדים רק מתכונות של מטריצות אלכסוניות וכפל מטריצות. עכשיו בואו נעשה סיכום. בהינתן אופרטור ליניארי T מ-V ל-V נשאף לעבוד עם מטריצה מייצגת. למה? יש יותר כלים. לעבוד עם מטריצות לרוב יותר נוח מאשר לעבוד מנוסחה של אופרטור. לכל אופרטור ליניארי יש הרבה מטריצות מייצגות. אך במקום לבחור מטריצה מייצגת שאותה קל לחשב, מה זה אומר קל לחשב? אה, זה מטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי. קל מאוד לחשב אותה, בלי להתאמץ. אבל מה, היא לא תמיד יוצאת כיפית לעבוד איתה. אז מה אנחנו נעשה? במקום לעבוד עם משהו שקל לחשב, אנחנו נשאל, נשאף לעבוד עם משהו שקל לעבוד איתו. נשאף לעבוד עם מטריצה שקל לעבוד ולהסיק איתה מסקנות. ואומר, מטריצה מייצגת שהיא אלכסונית. במקום משהו שקל לחשב, ניקח משהו שקל לעבוד איתו. במקום לעבוד עם בסיס סטנדרטי, נעבוד עם בסיס אחר, ששם המטריצה היא אלכסונית. כמובן, בתנאי שזה קיים. בפרק הזה, אנחנו נלמד, בין השאר, מתי מטריצה מייצגת אלכסונית קיימת. איך מוצאים אותה? מה היתרונות שלה? ומה השימושים שלה? אה, נכון, תבואו, כי בטוח שיהיה לנו כיף. אז ניפגש בשיעורים הבאים, שנפתח את כל התיאוריות האלה. והנה, פה כבר רומזים לכם מה זה למדה, אבל מה זה ערך עצמי? את זה נדע בשיעור הבא.